תקשור וקריאה אנרגטית, אנחנו בשמיני באוקטובר 23. שלום יקרות ויקרים, שלום לנשמות שלכם ולסמכות הגבוהה. תקשורים רבים יורדים כעת אל האדמה, משקפים ומראים לנו את הדרך. אני משתפת אתכם בתקשורים הכי רלוונטיים שמלמדים ועוזרים לנו להתחבר לעצמנו ואל הפעולות הנכונות לזמן הזה. ונתחיל בתקשור. אנו מראים לכם כי את נהגתם להתבלבל בסדר הנכון של היקום, ואת נהגתם לנטוש את הדרך של הלב והדרך של הרוח, והלכתם אל חגיגת החומר, ואת התלהמתם איש ברעהו ושכחתם את החיבור שביניכם לבין עצמכם. כך כעת הנכם מתבקשים לחזור ולהיזכר במהות החיים ובסדרי היקום. באחריות שלכם לעצמכם ובאחריות הקולקטיבית. בין נפרדות לאחדות נמצאת הדרך. בין הבלבול ליהירות נמצאת הבהירות. כאשר אנו מדברים על אחריות, וביחד עם הלמידה העכשווית שקורית אצלכם בנושאים של ניהול החומר, אין הכוונה רק לכמה כסף אתם יכולים לצבור, אלא לאחריות שלכם ללמוד את החיבור האישי והקוסמי שבין הרוח והחומר. שכן, אנו מעוניינים שהאנושות תוכל להתקדם אל עבר סגסוג אשר מגיע דרך הרוח ומטביע את הרושם דרך החומר. ומדוע אנו מעוניינים בכך? כיוון שכאשר יצרנו את היקום כפי שיצרנו אותו ואפשרנו לכם לחזור מבראשית ללמוד את הדרך שלנו, יצרנו גם את הכוונה שמתוכה הנכם יכולים ללמוד ולהבין שחומר נע דרך הרוח. ועד כה, כאשר שבתם מבראשית ללמוד שוב ושוב ושוב, סבתם וחגתם במעגלים סביב הלמידה, ולכן חזרתם בכל פעם אל אותה נקודה. אותה הנקודה שבה הנכם מפרידים בין התיאוריה לבין הפעולה. ואנו מראים לכם שכעת הנכם הולכים ומתפכחים מאותה הנקודה אשר חוזרת על עצמה. הנכם מתחילים ומתעוררים מאותה הנקודה של ההפרדה, מאותה הנקודה של השעמום, אשר סובבת סביב אותו רגש פגוע אשר נוצר. ולכן אפשרנו עבורכם שערים נוספים שדרכם תוכלו להוציא אל האור את אותו רגש פגוע, ותוכלו לעשות שימוש ברגש שלכם כאשר הוא יכול, כאשר הוא מסוגל ומפעיל את יכולות החישה הגבוהות שבכם. שימו לב איך כעת הנכם למדים לשים לב אל אותו רגש פגוע. איך הנכם מחזקים במעגלים את המערכות סביב אותו חלק פגוע, ומתוך כך איך הנכם מחזקים את הגבולות האישיים שלכם. באם תשומת הלב שלכם נהגה לשוטט בחוץ, כעת הנכם רוצים לנוע ביקום תוך כדי שהנכם מבינים מי אתם ומי אתם לא. כל עוד הנכם אינכם נוכחים בשדה של החיים, הנכם נוכחים בשדה של השכחה.
וכעת התבקשתם להיזכר בסדר של הפשטות על מנת לעלות אל מדרגת האחדות בין החלקים שבכם. וכפי שהצענו לכם, שאלו את עצמכם שאלות קיומיות, ובחנו את הבחירות שלכם ובקשו ללמוד עוד מהכלים אשר אנו מביאים אליכם. שימו לב בזמנים אלו אל הפער בין העליונים לבין התחתונים, בין התודעה הגבוהה אשר היא מוחלטת ומכוונת את האירועים על מנת שתוכלו להפיק, כפי שאינכם נוהגים לומר, יהלומים מתוך לחץ, ואנו מראים לכם שהיהלומים כבר ניתנו לכם. השאלה היא האם אינכם מעוניינים לסחור ולסבול, או שאינכם מעוניינים ללמוד איך להשתמש בהם. שוב, אנו מראים לכם שהדרך של האנושות היא אינה נהנתנות חסרת מהות, והיא אינה במוחצנות נשפכת כדי לקבל אישור מבחוץ, אלא הנאה מתוך פשטות וסדר. תוך כדי שאינכם למדים את תורת היקום ולמדים את הכלים שאנו מראים לכם. ותוכלו לשים לב שבין כל אלה, בין הרווח שבין הדברים, שוכנת הדממה. ודרך הדממה הינכם יכולים ליצור אין סוף יצירות משתנות. הינכם יכולים להתחבר אל הרטט של הסקרנות והרטט של הצחוק שבדברים. וזאת מבלי ליפול שוב ושוב אל האירוניה ולחזור אל אותה הנקודה מבלי להתקדם. קחו את הכלים ולימדו את הסגסוג, הריפוי, היצירה, האושר, את רוח היופי שבתנועה בין כל המימדים ובין הדומה והשונה. אחד בעזרת השני, הנכם יכולים לתת יד, לתמוך ולעודד ולרומם את היכולות שבכם וגם את הייחודיות שבכם, אשר כל מטרתה להיות חלק פעיל ביכולת של השלם. שימו לב לתמונה הרחבה וגם אל הפרטים. ראו את האפשרות שלכם להיות בחיבור אל אנשים אחרים, לא מתוך תלות רגשית, לא מתוך דאגה אשר מקורה בסחיטה רגשית שלכם מאחרים, של אחרים מכם ושל המערכות שלכם, אלא מתוך התבונה. ואינכם יכולים כבר עכשיו להרגיש בהבדל. כאשר אינכם למדים לאהוב את עצמכם, אינכם רואים ושמים לב שאין פרט חשוב יותר מפרט אחר, ואינכם רוצים ללכת מתוך כך אל שדה המאבק, אלא אינכם רוצים ליצור יצירות שאינכם מעלים על דעתכם, ותוכלו ליהנות מהמימד הזה כפי שהתכוונו, תוך כדי שאינכם מכירים בערך של עצמכם ושל כל דבר המונח על פני האדמה. אנו אומרים לכם, הפסיקו את המאבק ולמדו לאהוב את עצמכם. הפסיקו לחפש מי יראה לכם את הדרך ולמדו לראות את הדרך שלכם. כל עוד הינכם במאבק, הינכם מביאים על עצמכם את המאבק והסבל מבחוץ. כיוון שהינכם שעננים, מתעלמים ממה שהינכם מרגישים וממה שהינכם יכולים להיות. לימדו את היופי של עצמכם, לימדו לראות את הערך של הקיום שלכם. לימדו להעריך את הדרך גם באור וגם בחושך, כאשר הינכם רואים אותה, את הדרך, וגם כאשר הינכם אינכם בטוחים מהו הכיוון. לימדו להקשיב. ככל שתשאלו אותנו שאלות
וככל שתסכימו ללמוד, אנו נראה לכם את הדרך, רק אם תבקשו. תודה שאתם כאן במרחב הלמידה והידע. הצטרפו אל הערוץ כדי לקבל הודעה בכל פעם כאשר אני מעלה סרטון וידע. שתפו את התקשור עם כל מי שמרגיש לכם שיתרמו מהידע. ואני מזמינה אתכם להצטרף אל מרחב הלמידה כלים של אור אשר מתרחב ודרכו תוכלו ללמוד על עצמכם ועל היכולות שלכם. אני מניחה קישור עם המידע מתחת לסרטון. ולהתראות בסרטון הבא, קרן אור.